באנו לשיר בעצמך, הקלטנו שיר, אחר כך יצאנו החוצה וצילמנו גם באולפן וגם בחוץ, היה יוצא מן הכלל, הייתה חוויה, נהננו מאוד, מאוד מקצועי, אני מקווה שהתוצאה תהיה גם כן מאוד טובה. עבודה נהדרת של עורך הסאונד ושל הצלם, ואני מאמין שהעורך של הסרט יעשה בדיוק אותה עבודה מצוינת. כל הכבוד, השקיעו הרבה זמן והרבה מאמץ. תודה רבה. אין לי מה להוסיף על מה שאמרו חבריי. חבריי המלומדים. המלומדים. תודה רבה לכם.